רק שנייה, יש לי שאלה, יש איזו שאלה במטלה שלא כל כך הבנתי איך לגשת, כאילו איך לעשות את השאלה, אם אפשר עזרה. כן, בשמחה, בגדול בשמחה. אני רק צריך שתראי לי את השאלה. עכשיו רק רגע. איך הפרונט מסוים? יש לך אופציה, אם את יכולה... אני אפתח את זה מפה, כן. יש לך לשתף מסך, זה נראה לי יותר אפקטיבי. כן, כן, אני אעשה את זה. רק רגע. אז אני מתחברת מחדש מהאייפד, רק שנייה. חזרתי, אני עכשיו אעשה שיתוף מסך. אתה רואה את זה? רגע. לא. לא? לא. טוב, אני אעשה שוב. סקרין. אוקיי. חצה היה. כן, כן, עכשיו זה יעבוד. נראה לי. כן. עכשיו זה סבב. אוקיי. רואים אותי פעמיים. אוקיי. מה השאלה? איך לגשת לזה? כאילו, רגע, בוא נראה לך את כל הדף. כאילו, תראה אם אני לא יודעת... אין, אני עוד לא התחלתי ממש לתרגל את ה... איך לגשת לתרגילים האלה, ואני כזה קצת תקועה. בגדול אנחנו זוכרים את הבסיס, מה הקבוצות שהן א' אפס, מה הקבוצות שהן א'. והשאלה היא, מי מבין הקבוצות A ו-B, הפוך. מי מבין הקבוצות האלו, מתאימות לקבוצות A ו-B, כן? אז לקבוצה A אני רואה שרשמת איך נראים, איך נראים האיברים שלה, אם כי מה שרשום בשורה השנייה, זה בגלל שאת אייפד אני לא יכול לעשות אנוטייט ולכתוב על הזה שלך, אבל מה שרשם כאילו A שווה פתח סוגריים מסולסלים, אז זה לא באמת הקבוצה A, זה כאילו ככה נראה ישר אחד, כן, צריך איכשהו להכניס לשם, את מה שרשמת שורה מעל, הקבוצה A זה כל הפונקציות מהצורה y שווה mx. ככה באמת נראה ישר שעובר בראשית. עכשיו איזה ישרים נמצאים שם? נמצאים שם ישרים שהשיפוע שלהם רציונלי, נכון? כלומר, כל מספר רציונלי יש בעצם את הישר שמתאים לו בקבוצה A, וכל ישר בקבוצה A יש את המספר הרציונלי שמתאים לו, שזה השיפוע שלו. יש שם את הישר y שווה 2x, y שווה שליש x, y שווה מינוס 5x, כל המספרים רציונליים, והישר שמתאים שלהם, שמתאים להם, סליחה. זה אומר שהקבוצה A, מבחינת עוצמה, מבחינת אינטואיטיבית, אז זה מה שאנחנו רוצים פה, כי זו שאלה אמריקאית. כמה איברים יש בה, אז זה כמו הרציונליים. אוקיי. אז A זה א' אפס, בוא נגיד זה כבר פוסל את תשובה א'. נכון. עכשיו מה קורה עם B? אז בקבוצה B... B זה בגלל שזה מוכל, אני שואלת, זה מוכל בקטע 0-1, זה כאילו זה בקטע, נכון? קטע סגור, 0-1, אז זה כאילו א'. אבל אז פה אנחנו צריכים מאוד להיזהר. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מה הקבוצה B
סופרת, כלומר, מה האיברים שנמצאים בה? אז לפי איך שהקבוצה רשומה בכתיב המתמטי, האיברים של הקבוצה B אלה קטעים שהם חצי סגורים, חצי פתוחים. כלומר, כל איבר ואיבר בקבוצה B הוא קטע חצי סגור, חצי פתוח. אז אנחנו יודעים שכל קטע כזה, כמו שאת אומרת, נכון, העוצמה שלו היא א', אבל זה לא מה שאנחנו שואלים, שאנחנו שואלים מה העוצמה של הקבוצה B. בעוצמה של הקבוצה B, אנחנו שואלים כמה קטעים כאלה יש בתוך B. יכול להיות שכל קטע העוצמה שלו היא א', אבל בקבוצה B יש במרכאות רק, לא יודע, שלושה קטעים. אז העוצמה של הקבוצה B תהיה שלוש, כל קטע הוא מעוצמה א', אבל האיברים של B אלו הקטעים. השאלה היא כמה קטעים כאלה יש, ולא מה העוצמה של כל קטע. כדי לענות על השאלה מה העוצמה של הקבוצה B, אנחנו צריכים לענות על השאלה כמה איברים יש בה. והאיברים שלה זה הקטעים. אז השאלה היא כזאת, כמה קטעים יש? והקטעים בקבוצה B הם קטעים שהקצוות שלהם הם נקודות רציונליות, A וה-B. אז כל קטע, כל איבר בקבוצה B, בעצם מוגדר על ידי זוג של מספרים רציונליים. למשל, המספרים הרציונליים שליש וחצי, מתאימים לקטע שליש עד חצי. מספרים הרציונליים 0 וחמישית, מתאימים לקטע 0 עד חמישית. פה נכנס הסיפור שהקטעים מוכלים ב-0.1, אז קטע כמו 1.5 לא נמצא בקבוצה B. אבל עדיין, האיברים של הקבוצה B הם קטעים ששני הקצוות שלהם הם רציונליים. אנחנו יודעים שהרציונליים, וגם גם Q כפול Q, כשמדברים כמה זוגות על שני מספרים, זה עדיין א' 0. לכן, התשובה לשאלה כמה קטעים כאלו יש, זה בעצם השאלה מהי העוצמה של B, אנחנו נרשום א' 0. בגלל שהקצוות הם מסוג רציונלי? נכון. כאילו הבנתי ולא הבנתי, כי איך אני יכולה לדעת את זה? כי כאילו, בגלל שזה מספרים רציונליים, אז פשוט אפשר לקחת כל שתי מספרים רציונליים, זה הכוונה? כן, ופה הלכה אני מדגיש. מצד אחד, לא לקחת כל שני מספרים רציונליים, כי למשל, 1 ו-5 זה לא טוב. לא, ברור, בין 0, קודם כל בין 0 ל-1 גם, לא? נכון, אבל מצד שני זה לא משפיע על העוצמה, כי בכל מקרה מדובר על אינסוף, כן, בוודאי שיש אינסוף מספרים רציונליים שעושים פה את העבודה, יש אינסוף קטעים כאלה, ולכן זה בוודאי לפחות א' 0. מצד שני זה לא יכול להיות יותר מא' 0, כי זה בכל מקרה רק מספרים רציונליים, זה לא יכול לעבור את א' 0, לא משנה כמה אני אקח. אוקיי, הבנתי, תודה רבה, ויש עוד שאלה ש... עשיתי כאילו בדיוק הפוך, אבל לא כתבתי את זה פה, כתבתי במחברת, רגע. לא פה, איפה זה? רק שנייה. פה. כאילו, אני חשבתי ש... אם אני כותבת, אתה רואה? תכתבי, כן, כן, אני רואה, כי אני כותבת את המסך שלך. אז רק שנייה. כאילו, אני חשבתי שבקבוצה A, זה יהיה בסוף מ-R, כאילו מ-R על R, והם כאילו, סליחה רגע, R בחזקת R, כאילו, א' בחזקת א', וכאילו שאלתי אנשים, אמרו שזה R פחות N, כאילו R פחות טבעיים. כן, עשינו כאלה שתי דוגמאות בסוף הרצאה 6, את זוכרת? סוף הרצאה 6, יש מצב, אני לא, כאילו עכשיו אני לא זוכרת ממש, אבל... אז כדאי להסתכל, כי הסברנו שם בדיוק מה צריך לעשות באופן חריג להרצאה, זה יותר מתאים לתרגול, נכון? אבל הסברנו שם באופן בדיוק מה צריך לעשות. בגדול הרעיון הוא כזה. הפונקציה, גם A וגם B, זה כל השאלות האלה אותו סיגנון. בעיקרון, נותנים לך פונקציה ונותנים לך איזשהו תנאי על הפונקציה. אז בעצם מה שקורה זה שהפונקציות מחולקות לשתי חתיכות. כל פונקציה ב-A, את בעצם יכולה לחשוב עליה בשני שלבים. מה היא עושה למספרים הטבעיים, שזה כאילו מה שהתנאי עושה, ומה היא עושה למספרים הלא טבעיים, R פחות N. אין פה תנאי, אז זה מה שאת רוצה, כאילו, כן? בלי הגבלה כן. בכלל. ואז את בעצם צריכה לדון מה העוצמה של כל חלק כזה, כלומר, החלק של הפונקציות של הטבעי, מה קורה בחלק הטבעי, מה קורה בחלק שהוא לא טבעי, ולהכפיל את
העוצמות של מה שיוצא. ואז באמת, ב-A נגיד, בחלק הלא טבעי, אז אין הגבלה. זה פונקציה מ-RN ל-R, כל מספר שהוא לא ב-N, שיעשה מה שהוא רוצה. R, מ-RN ל-R זה בסך הכל 2 בחזקת א'. אבל בקטע ב-B, בקבוצה B, דווקא הקבוצה R פחות N, אליה יש את ההגבלה, אליה כאילו אין לי מה לדבר. זה מאוד מזכיר מה שכבר רצינו לדבר בנושא הבא, בקומבינטוריקה, בשתי ההרצאות האחרונות, שאם כאילו יש הגבלה, אז אני בעצם לא בוחר ולא סופר את זה. כמו שעשינו... כאילו, מסתכלים על מה שאין הגבלה. שאין עליו הגבלה, בדיוק. כמו שעשינו זה משהו כזה עם ה... כל אחד מקבל לפחות שני ממתקים, לא זוכרים את השאלה. אז דווקא שני ממתקים כל אחד קיבל, לא סופרים. רק את מה שנשאר ואין עליו הגבלה, אותו סופרים. אז בבית, ב-B, דווקא על N אין הגבלה. דווקא על הטבעיים אין הגבלה. אז הקבוצה בבית יוצאת כאילו... א' עכשיו אני גם נזכרת בשיעור, אני נזכרת. סגור. אז בפועל יוצא שתשובה ד' היא נכונה. כן. סבבה. נכון, סגור. תודה רבה. בכיף. ביי, תודה. ביי.